שיטה 12. שיחות. בשנות 90 בערך, היה בחור שקראו לו קווין דנבר. לא יודע, שמעתם, לא שמעתם? לא שמעתם, כנראה. עזבו, לא קריטי. היה בחור קווין דנבר, היה חוקר, אבל לא חוקר אינבסטיגטור, אלא חוקר של פסיכולוגיה של אנשים, כן? והוא רצה לבחון, הוא רצה לבדוק מאיפה בדרך כלל לאנשים נוצרים רעיונות. שם באחת האוניברסיטאות, שם המון מצלמות בכל חור, ותוך זמן די קצר גילה שרעיונות הכי מטורפים ורעיונות הכי גאוניים נוצרים איפה? במטבח. במטבח, איפה שאנשים אוכלים ביחד, כאשר הם נפגשים ביחד, משוחחים, אוכלים, משתפים אחד את השני ברעיונות שלהם, במה שהם חושבים, במה שהם עוסקים וכו'. אוקיי? מסקנה, רעיונות הכי גאוניים נוצרים בשיחות, ולא כאשר אתם יושבים בבית, עושים מדיטציה, רעיון, רעיון, זה לא עובד. מה שעובד זה שיחות עם אנשים, כי רק בשיחות עם אנשים אתם מבררים מה ההוצאות, מה התלונות, מה כואב להם, מה לא כואב להם, מי הקהל, למי יש, למי אין קהל, ושם דווקא נולדים ונוצרים רעיונות הכי הכי טובים. ואגב, מי עבר פה קורס סטארט-אפ? מספיק אנשים. כן. מי שעבר קורס סטארט-אפ, מה היה המשימה המרכזית של קורס הסטארט-אפ? להיפגש עם אנשים, להיפגש עם יזמים. אוקיי, להיפגש, כתבתי על זה גם בספר החדש, שהוצאתי אותו לפני כמה שבועיים. כן? לא סתם הפגישות האלה עם אנשים זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות, כי בפגישות האלה, בשיחות האלה, נוצרים רעיונות הכי טובים והכי בריאים. לא מצוצים מאצבע, לא צריך למצוץ מאצבע כל מיני שטויות שיש לכם בראש. אם כבר, עוד שלב אחד קטן, בסדר? ברשותכם. זה היו 12 שיטות איפה כן צריך לחפש רעיונות. ו-13, בבקשה,